חכמים תקנו לנו יומיים ראש השנה, כי התורה צפתה לנו על יום אחד, רק באלף בתשרי יש ראש השנה. חכמים תקנו שיש שני ימים של ראש השנה, וזה לא כמו שאר יום טוב שני של גלויות, כן? כמו שאנחנו רואים גם בארץ, אנחנו שומרים יומיים של ראש השנה. כתוב בזוהר הקדוש, מדוע החכמים תקנו, היום הראשון זה דין קשה, היום השני זה דין רפוי, דין יותר קל. יותר קל לעבור בדין ביום השני, אבל אנחנו לא קובעים את זה. אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, על מה דנים אותנו ביום השני של ראש השנה, שזה דין יותר קל. אומר הרב דסלר, יסוד מאוד גדול. הדין של היום הראשון שזה דין קשה, זה מדקדקים עם האדם בכל נטיות ליבו, עד כמה הם היו נקיות וטהורות ובאמת לשם שמיים. ורוב עם ישראל, רובנו לא יכולים לעמוד בדין כל כך קשה. על כן תקנו לנו את הדין של היום השני, שזה יהיה דין קל. ומהו הדין? אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, כמה שאדם זוכה להתבטא לצדיק האמת, על זה דנים אותו. אם אדם זוכה להתבטא לצדיק האמת, לדעת שהוא צריך הדרכה, צריך הכוונה, צריך סיוע מצדיקים אמיתיים, על ידי זה אדם יוצא זכאי בדין, כך אומר הרב דסלר, ונותנים לו כוח והשפעה וחיים לכל השנה, כדי שיוכל להמשיך להתקרב לצדיקים האמיתיים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.